לחיים, והצוואר ככה אוטומטית גלש לי ורציתי להעריך אותו. ברגע הראשון, מה הרגשת? טוב, אני אוציא את זה, אני פשוט אגיד. הרגשתי שיש שם משהו קצת עצוב, מתחת להכל. הרגשתי שאולי אפילו הייתי רוצה לחוות אותה ברגע שבו אולי לא הכי שמחה. אולי היא בן אדם. זאת אומרת, אני בטוחה שלהיות בן אדם במעמד כל כך של לשמח המונים, וזה קצת כבד בכתפיים אולי לפעמים. היא צבעונית, היא עכשווית, היא הכל, אבל אני רואה את העתיד, אני רוצה לראות אותה בתוך העתיד כדמות כזו של מנהיגה, ששינתה פני דור. טוב, אנחנו נתפגש שבוע מהיום, ועד אז מה נראה? משהו שכשנוריד את הווילון, כולם יפלו על התחת. מירושלים נסענו לקיבוץ יגור. כאן הסטודיו של יעקב גבאי. שלום יעקב. שלום אלבד. נו? כן, זה הציור, צעד ראשון. הפתעה. נכנסת שרית חדד. כן. ומה מרגיש אדוני? אני מחבב אותה. יש משהו באישה שובה לב, שלא רואים בטלוויזיה, כל פנים. במציאות היא כובשת. ואיך היה לרשום אותה? קצת קשה. למה? כי אני לא מכיר אותה מלפני כן. אני רגיל לצייר פורטרטים של אנשים שאני מכיר. אצלה, כשסביבה את הראש, אז הייתי עובד, איבדתי את הדרך. לא ידעתי מה קורה. הצורות נעלמו לי פתאום. זה היה לי די, את האמת, היה לי די קשה, אפשר להגיד. היא מאוד אנרגטית, מאוד פעילה, והיא מסובבת את הראש כל הזמן. השיער הזה, זה רואים, זה כל כך, זה נתן איזשהו, לראש, איזשהו מצב של לביאה או אריה. היא דיברה אל ליבי, אוקיי. תודה רבה, ניפגש בקרוב. בהחלט. שבועיים עברו מאז הפגישה הראשונה עם שרית, והציורים מוכנים. אנחנו נמצאים בבית ציוני אמריקה בתל אביב, בית של תרבות, שבין השאר מציג תיאטרון, מוזיקה ואומנות פלסטית. בעוד כמה רגעים נחשוף את הציורים בפני שרית, ואז תינתן לה הזכות לבחור ציור אחד מבין השלושה. מעניין איזה ציור היא תבחר. הגיע היום הגדול, בואו ניכנס, הנה, שלושת הציורים מכוסים בינתיים. כמה את נרגשת? מ-1 עד 10? 10. באמת? כן. יו. אני כבר רוצה לראות את זה. בסדר. אז איזה את רוצה שאני? נתחיל עם זה. עם זה? כן. טוב. ניגש אליו. יאללה. אחד, עצמת עיניים לחמודה, שתיים, ושלוש. וואו. עכשיו את יכולה להתקרב. כן. וואי, איזה אמיתי. איזה אמיתי זה. כן, איזה יפה. את מוכרת לעצמך. אני מוכרת לעצמי מאוד, אני קצת מרגישה קצת שונה. בחלק הזה הוא קצת... אני מרגישה שאני לא מזהה ב-100%. זה יפה. רוצה לראות עוד אחד. כן, אני כבר רוצה. אחד, שתיים, שלוש. וואו. מה קורה פה? וואו. וואו, איזה אחר. איזה שונה. איזה אצילי, איזה מיוחד, איזה יפה. מזכיר לי קצת את אימא שלי. הגילים הם של אום כולתום. השמלה של אום כולתום. גם התסרוקת. של אום כולתום. והפנים הם של שרית חדד. איזה גאוני. איזה יופי.
אני רוצה כבר לראות את השלישי. אחד, שתיים, שלוש. וואו, איזו שיטה אחרת לגמרי. ברזל. ברזל. עכשיו, את ממש קשה לי. זאת ממש אני. הצבעוניות, השמחה. אני נוטה לבחור את הציור הזה, את הרעיון הזה, הצבעוני. אבל משהו בלב אומר לי לקחת את זה. אולי אני אקח את שלושתן. לא יכולה. לא, אי אפשר. אני רוצה להתחבר. כן, בהצלחה. תודה. אגיד לך, קשה לי, קשה לי מאוד, מאוד קשה לי. אוקיי, אז מחכה, שנייה, אני הולך להביא אותם. בואו, תיכנסו. שלום, היי. שרית, דוד ויעקב. שלומך, שלום יעקב. שלום. טוב. פתחנו קודם את הציור הראשון, את זה. של יעקב. של יעקב. וכשהסתכלתי, אמרתי, אם ישימו את זה ברחוב, יזהו שזאת אני, אבל אני פחות מרגישה חיבור לציור. הציור הזה, אני פשוט הוקסמתי. הכל פשוט מדהים, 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 מדהים. ואז הייתה לי התלבטות קשה בין הציור הזה לזה. כזה צבעוני ומברזל וחי ונושם, ופה יש איזה משהו שקט יותר, רגוע, מבין, בוגר, שלב, ופה יש אותי. צבעונית, שמחה, חייכנית. אני, עם הטמפרמנט החם שלי. ואז עוד פעם עברתי לפה ואמרתי, רגע, אז... כזה אחר, אף פעם לא... לא ציירו אותי ככה, לא חשבתי שאני... שזה יכול לראות כזה מדהים ומהמם. ובסופו של דבר החלטתי ש... בחרתי בי. ואני בחרתי בך. תודה רבה. זה ממש יפה. תודה. תודה, יעקב. זה דבר? לאחר התלבטויות קשות, שרית בחרה בציור של דודו. ואתם בבית, באיזה ציור אתם הייתם בוחרים? אני יודעת שכולם חושבים שאני קצת משוגעת. זה נשמע שחצני, אבל אני מבחינתי, כאילו, לא היה לי ספק. מבחינתי זה לא ציור. אני חושבת ששרית חדד היום אולי לא יכולה באמת לבחור את מה שבלב שלה. אני יודעת שכולם חושבים שאני קצת משוגעת.